ברוכים הבאים כל מי שמצטרף אלינו, ברוכים הבאים גם לפסטיבל דוק אביב ה-22, לתחרות הישראלית. אנחנו מאוד שמחים לארח בפסטיבל את יוצרי הסרט אין סנטימנטים, שאתמול הייתה הבכורה, נשמח לשמוע עוד מעט חיה. נמצאים איתנו הבמאי ארתור אברמוב והמפיקה אסנת רבנסי, ואני אסביר קצת איך זה יעבוד. קודם כל השיחה תהיה משהו כמו חצי שעה, ויש לנו פה תיבה של Q&A, שאתם יכולים בכל שלב לרשום שאלות, ואני ככה אשמח לשלב אותם תוך כדי, אז באמת תרגישו חופשי, תמיד מעניין לשמוע. אז קודם כל אני אפתח ואומר ברכות, וככה לשמוע איך היה בכלל אתמול, בערב, במין בכורה, פרמיירת ימי קורונה שכזו, איך היה לכם? היה מוזר, כי אף פעם באמת לא חוויתי סיטואציה כזאת שבפסטיבל אתה לא רואה את הקהל ואתה לא מודע לרגשות של האנשים, עד שקיבלתי הודעות עם תגובות, ואז באמת זה התחיל לרגש הרבה יותר חזק. כן, כן. בכל מקרה, אני מקווה שזה יהיה לנו איזושהי תזכורת בעתיד, שהיה לנו גם את השנה הזו ואת הפסטיבל הזה, שזה לא יהיה איזה מין מציאות משתנה מדי. אז באמת יש לי לא מעט שאלות אליכם, על הסרט המקסים, אין סנטימנטים. אני אספר אולי בקצרה על הסרט, למרות שאני מאמינה שהרבה מאלה שהצטרפו אלינו צפו בו, אבל הסרט עוסק בסרה, נכון? מישהי שאחרי שהיא כבר הגרה פעם אחת לארץ, אחרי משהו כמו 30 שנה, היא שוקלת להגר שוב הפעם לארצות הברית, מתוך איזו תקווה להתחיל מחדש, ואולי גם לברוח קצת מיחסים מורכבים ומסוכסכים עם הבן זוג, ובכלל שגרת חיים מתישה של מאגרת בארץ. ובאמת נראה לי החידוש היפהפה פה זה ששרה היא לא סתם גיבורה, אלא היא אימא שלך, ארתור, אימא של במאי הסרט, ובאמת בתיעוד שהוא בעיניי מאוד מאוד נוגע ללב, זה רגיש. אתה יוצא איתה לאיזשהו מסע גם בארץ, וגם אתם באמת נוסעים חזרה למולדת, לגרוזיה. אני רוצה באמת לומר ש... קווקז. קווקז, סליחה. שלמרות שיש פה באמת גם תיעוד שהוא חשוף, ולפעמים in your face הוא מורכב, יש פה עדיין גם כל כך הרבה עדינות וחמלה, ובעיקר אני זוכרת שסיימתי את הסרט והרגשתי שיש כאן המון המון לב. אז קודם כל ברכות, ואני אשמח לפתוח את השיחה עם שניכם, ובאמת איתך ארתור בבחירה בכלל להכניס את המצלמה הביתה. ואולי גם נשתף את הצופים, את מי שפחות אולי בקי בעשייה הקולנועית, איך עושים את זה בכלל? זאת אומרת, איך אתה מגיע למשפחה ומספר? האם אתה מספר שאתה רוצה לעשות סרט, או שאתה פשוט מתחיל לתעד? מה האתגרים שאולי צצים? אני חושב שזה אינטואיטיבית. אני הייתי בחול 4 שנים, זאת אומרת, בארצות הברית, 6 שנים, וכשחזרתי לארץ, באמת לבנות סוף סוף חיים ולעשות את מה שאני רוצה לעשות, שזה קולנוע. אני חושב אינטואיטיבית התחלתי כבר לצלם בבית כמה סיטואציות, ובמהלך הלימודים כבר בשנה הראשונה והשנייה התחלתי לתעד בבית. וזה היה לפני איזה 7-8 שנים. למדת במין שם? כן, זה התחיל משם, אבל זה אף פעם לא, כאילו, לא חשבתי שאני רוצה לעשות סרט. כי היה צורך להתבשל על זה ובאמת להבין שאני כן רוצה לחשוף סיפור ובאמת להבין יותר לעומק את הדמות של אימא ובכללי לנבור גם בעצמי, זאת אומרת, להבין קצת יותר את הערך המוסף, והמצלמה עזרה לי להבין יותר לעומק. אתה באמת אומר בסרט, כל סרט התרגיל מחזירים אותי לאימא, לזיכרונות ילדות או לפצע מהעבר. אז גם באמת רציתי לשאול אם לרוב באמת הלכת לדמות הזו של אימא, זאת אומרת, אתה רואה בה איזושהי דמות שהיא מעסיקה אותך במיוחד, וגם אולי קצת לספר לנו איך בכלל גורמים לבני המשפחה להרגיש בנוח בנוכחות של מצלמה. היו פעמים שהם אמרו, די ארתור, זה לא מצלמים, היו דברים שאתה החלטת שאתה לא מצלם. אז אני אגיד לך, בתור סטודנט לקולנוע, אז הייתי מערב אותם כל הזמן בעשייה שלי. בכל תרגיל ובאמת בכל סרט קצר, הם יודעים מה זה עשייה כוללת ועד כמה זה קשה. וזה תמיד היה כולל הרבה צוותים שהיו מגיעים אליי, זה בדרך כלל אני עושה את הבלגן בבית, עם כל הציוד או שאצל הדודים, או איפה שזה לא יהיה, כי סטודנטים אין תקציב או משהו, אז צריכים לדעת לעבוד בפנים. הם יודעים עד כמה זה קשה ועד כמה המורכבות של לעשות סרט, באמת זה
הרבה קשיים נפשיים וגם כלכליים וגם צריך ספייס, והם כבר ידעו שאני עושה את זה, קולנוע. וכשבאתי לצלם אותם, אז הם פשוט זרמו איתי כבתור יוצר, ובתור בן משפחה, אז השילוב הזה ביחד בעצם נתן לי את הכרטיס כניסה פנימה, והם הרגישו הכי נוח שיש. מעולה. הכי נוח שיש. ומה קרה באמת כשהמשפחה צופה בעצמם, צופה בסרט? עשית איתם איזושהי הקרנה משפחתית, שלחת לינקים, איך זה עבד ו... אז ככה, אני עשיתי צפייה אישית עם האחים, זאת אומרת, כמעט כולם הבריזו לי, רק אח שלי הגיע והסתכל, הם רוצים לראות את זה בהקרנה פרטית ביחד, אנחנו עוד מעט עושים את ההקרנה הזאת, הם טרם ראו, אני לא חשבתי, לא רציתי שהם יראו את זה דרך לינק כמו שכולם, כי אני רוצה שהם יראו את זה לייב ובאמת יחוו את ההרגשה, גם אם זה בית קולנוע קטן, שיחוו את ההרגשה האמיתית של סרט כשהוא יוצא לעולם, ולאו דווקא משהו, כי קודם כל הם סומכים עליי, ודבר שני, זה חשוב לי שהם יראו את עצמם על המסך הגדול, יש לזה אימפקט יותר גדול, הרבה יותר נפשית, יותר חזק, ולכן עמדתי על כך שלפחות אמא שלי תצפה בו במסך הגדול. ולכן אני מקווה לצלם גם את התגובה שלה, ו... אולי גם אתם תראו את הצופים בעתיד. ובאמת ככה, אני חושבת שדודה שלך מספרת על זה שבארץ פתאום הנשים הופכות להיות הגברים, או הנשים פתאום הן בפוקוס, וחשבתי שגם באמת העשייה שלך, שפתאום שמה את אימא שלך במרכז, גם בה יש איזה משהו כזה, ובאמת אני חושבת שהיא הכוח החזק ביותר של הסרט, זאת אומרת, יש בה משהו שהוא כל כך... גם חרוץ וחזק, למרות שהיא גם חשופה ומראה באמת את הקשיים וכולי. ורציתי בהקשר הזה, אני יודעת, אם אני לא טועה, ארתור, אתה אבא, נכון? נכון. אז אולי גם תספר לנו באמת, אולי קצת מתי התחלת לעבוד על הסרט, וגם מעניין אותי ברמה אישית, אם אתה מרגיש שחוויית ההורות, שפתאום אתה אבא, גרם לך להסתכל אחרת על ההורים, או גרם לך לאיזושהי סקרנות חדשה כלפי ההורים. כן. כאילו, כשהיינו זוג טרי, בעצם, אחרי החתונה ולפני ילדים, אז בעצם אף פעם לא הייתה לי את המחשבה שבאמת אני יכול לקחת את כל המטענים והמשקעים מהעבר, ובאמת, שהמשפחה שלי בעצם תתגלגל למקומות כאלה, כמו שההורים שלי היו בהם. וממש רציתי להימנע מזה. והיו לי תהיות אם זה יקרה. ועכשיו שיש לי ילדים, אני לפעמים באמת קורא לי, אין מה לעשות, שאני מרגיש שיש לפעמים הרגשה כזאת, כאילו מין סוג של חוסר סבלנות, שזה באמת מקרין לפעמים גם את התחושות של אשתי. היא אומרת לי, שמע, לפעמים יש לך... הבלחות כאלה של התנהגות, קצת שנויות במחלוקת, אז שים לב, תראה איזה סרט עשית, ואיך אתה מתנהג, ואז אני חושב לעצמי, וואו, אוקיי, זה הכי נכון שיש, כאילו, אני תמיד אמרתי לעצמי, אני אף פעם לא רוצה להיות בסוג כזה של מערכת יחסים, כאילו, אני לא רוצה לגרום לזה, אני לא רוצה שהאישה תרגיש בצורה כזאת, בדיוק, אני לא רוצה שהילדים שלי ירגישו בסיטואציה כזאת כמו שאני חוויתי בעבר שלי, חס וחלילה, כאילו. וכשאשתי אומרת לי, תשמע, אתה לפעמים יש לך יציאות, או לפעמים יש לך הבלחות כאלה בהתנהגות, שהן קצת שנויות במחלוקת. כן, אז נדלקת לי הנורה, ואז אני אומר, וואו, אוקיי, בוא רגע ניקח צעד אחורה וננסה להבין מאיפה זה מגיע. כשאני רואה את הסרט הזה, אני... זה כאילו כמו טיפול פסיכולוגי, אתה אשכרה מבין את הניואנסים הקטנים, וכאילו אתה קולט מאיפה זה הגיע. כן, זה מקסים כאן. אבל צריך לזכור רגע שהילדה, לארתור יש 3 ילדים, שהגדולה עוד לא בת 4. אז אפשר לסלוח גם על הבלחות, ארתור. יש גם... האמת שזה מרגשים מאוד, זה כיף. לא, אבל לא ברמה שהיה לי בבית, אני מדבר על אולי 10%, כאילו.
לא, ממש לא, לא ברמה כזאת. אני פשוט, וזה טבעי לגמרי, וזה כדאי מאוד שבן אדם יער להתנהגות שלו, ברגע שזה מתחיל לפחות להיות קרוב להרגשה כזאת. ובאמת אני חושבת ש... באמת לא אמרתי, אבל באמת הסרט בין היתר עוסק בהגירה, בפערים תרבותיים, אבל גם בפערים בין-דוריים, אני חושבת שזה משתקף באמת מאוד יפה, גם במערכת היחסים שלך עם אחיך, שמצטרף אליך למסע, אבל גם האחיות, שהן רואים שכולכם, יש לכם את, את הכנות והחוזק שמגיעים ככה מאימא, אז זה באמת משתקף מאוד יפה שם. אני רק אגיד לאנשים שאולי הצטרפו אלינו, שאנחנו פה בשיחה עם ארתור אברמוב, אסנת רבלסי, ושאתן מוזמנות ומוזמנים גם לשאול שאלות בעצמכם פה בתיבה של ה-Q&A, תחתית הזום. רציתי לשאול גם בתור במאית, וגם באמת אולי להכניס את אסנת את השיחה, קודם כל, איך נוצרה מערכת היחסים ביניכם? כי גם ציפור קטנה לחשה לי שזה לא הסרט האחרון שלכם, אז אני גם אשמח לשמוע איך באמת הכרתם. מה זה גם לא הראשון, כן, בדיוק, לספר כבר על מערכת היחסים, ואז באמת אולי קצת לצלול לשאלות של העשייה. אז איך באמת נוצר השידור? אני יזמתי לפני 16 שנה בערך, פרויקט שנקרא Pitching Drom, שבו סטודנטים מציגים את הפרויקטים שלהם לפני גופי שידור וקרנות. ובאחד לפני... כמה שנים זה היה? זה היה לפני איזה חמש או שש שנים. לא, הסרט יצא לפני 4 שנים, אז חמש, שש, כן. ארתור הציג, ארתור למד במנשר, והוא ייצג אותם, והוא הראה סצנה מהסרט, ונפלה לי הלסת. זאת אומרת, אני פשוט... זה מאוד, את יודעת, אני חושבת את לא פוגש הרבה אנשים שיש להם גם אומץ קולנועי, גם עם שפה וקולנוענים. כן. באמת. זה קצת יותר קשה היום. בעידן הטלוויזיה, זה יותר זה. ואני פשוט משהו שם בשילוב בין הסיטואציה מהסרט הקודם שלו, שבאבא ובן שהם אורקים והקווקזים גם, שוכבים על נדנדה בגן שעשועים בקיסריה. והאבא אומר לבן, ראית איך ריק פה? באור עקיבא אין מצב שלא תעמוד שעה עד שיהיה לך תור בנדנדה. משהו כזה. וזה לא היה מואר. הסצנה הייתה, הוא לא השתמש בתאורה. שזה מאוד הרשים אותי, שהוא לא הרגיש את הצורך, כי היה רגע לפני שהם דיברו מתחת לפנס, ואז כאילו ארתור בעצם שמח על האינטליגנציה של הצופה, ולא הרגיש צורך להאיר את הסצנה. וזה מאוד הרשים אותי, אז אמרתי לו שאם הוא ירצה לעשות מין זה סרט ממש, אני אשמח, זה היה אז במעמד של סרט גמר במנשר, למזלי מנשר הסכימו לשחרר, ושחררו לארתור. ומיד הצלחנו לקבל גם, והאמת היא שהכישרון של ארתור באמת הוא גם בסרט הזה זה היה. כן, אנחנו כבר עובדים על שני הסרטים הבאים. אחלה, זה אני אשמח באמת לשמוע בהמשך, אבל באמת ללא ספק רואים שיש פה איזושהי תביעת יד או איזושהי אוטריות בעשייה שלך, גם אם שאני מכירה. רציתי לשאול איך זה להיות בשני כובעים, בעצם בשלושה כובעים. אתה במאי, אתה צלם, ואתה גם באיזשהו מקום, לא מתועד, אבל אתה גם דמות בסרט, זאת אומרת, אז איך לא הולכים לאיבוד? תראי, להגיד לך את האמת, אני כן נכנסתי למבוך, ומספיק פעמים נכנסתי למבוך, ולמזלי כמובן שיש עוד אנשים שעובדים על הסרט, כמו סנת ולב, וכל מי שהיה... לב זה העורך המקסים. כן, וכל מי ש... לב זה העורך, כן. וכל מי שהיה בתוך העשייה הזאת, גם הצלם הנוסף, משה יוחננוב, וכל מי שהיה בעשייה הזאת בעצם, באיזשהו מקום, הרי לפעמים מאוד קשה לי להסתכל, גם בתור יוצר וגם בתור הדמות, קשה להסתכל מלמעלה. אתה כאילו, אתה נשאב לרגע ואתה בקונפליקט.
אם אתה הבן או אתה הבמאי, אז אתה צריך לעשות החלטות מאוד מאוד קשות. ולמזלי, היו לי אנשי מקצוע מאוד אינטליגנטיים, מה שנקרא, וכשהייתי מקשיב להם לשיחות, אז היה לנו פינג פונג, פינג פונג אומנותי, שיכולתי לבנות את בעצם לקחת את הפאזל הזה, וכשהוא מפוזר ואני בתוך המבוך, לצאת משם ולבנות אותו בחזרה. וכן, זה מאוד מורכב, בדוקומנטרי זה מאוד מורכב, אני לא יודע, בעלילתי אף פעם לא יצא לי דבר כזה, אבל בדוקומנטרי זה סופר מורכב. כן. כאילו, אתה נתון למה שנקרא סתירות מכל מקום, ואתה נתון ללחצים, לחצים גם משפחתיים וגם פנימיים שלך, כן. ועדתיים גם, והרבה דברים. ממש לא, כאילו, לא יודע. אני, מי שרוצה לעבור תהליך כזה, אני ממליץ לו לעשות את זה, זה אולי איזה טיפול פסיכולוגי מאוד, מאוד פורה, אבל לקחת את זה בחשבון. האמת היא, זה היה מעניין לראות את זה בלייב. אז ארתור עבר תהליך תוך כדי העשייה של הסרט. בכל מיני דברים שהוא, איך שהוא ראה אותם. הדבר הזה של באמת לשים מצלמה ו... שפתאום יש לך איזה מין דאבל לוק על כל סיטואציה. אתה חלק ממנה, אבל אתה מסתכל עליה. כך נסתן. ומה זה עושה לך, והשיחות, והיו המון שיחות סביב הסרט, ומה הוא מעביר, ואיך לספר אותו. את יודעת, זה גם סיטואציה שהיא לא פשוטה. בעצם כביכול האיש הפחות טוב, בוא נקרא לזה בסיפור הזה, זה אבא שלו. זה עדיין אבא שלו. כן, והייתי חייב איכשהו להחזיק אותו לפחות במקום של כבוד. אני חושבת שבאמת גם יש הרבה, זאת אומרת, תמיד כשיש גם צוותים קטנים, ופה יש צוות מאוד מאוד קטן, שהוא עתה ולפעמים גם צלם נוסף, אז יש גם איזושהי אמת אחרת שנחשפת, זאת אומרת, זה באמת היופי שיכול להיוולד מזה. ובוא תספר קצת על הטיימליין של הסרט, זאת אומרת, כמה זמן אתה כבר מצלם, זה גם תמיד מעניין בעיניי, בטח של יוצרים ויוצרות, מתי התחלתם את תהליך העריכה? כי אני חושבת שבאמת בעולם הדוקומנטרי, אנחנו הרבה פעמים בחדר העריכה מגיעים למלאכת הכתיבה באיזשהו מקום, העבודה התסריטאית של מבנה, ושל איך אנחנו מספרים סיפור, ומתי אנחנו מסתים את זה, ואיפה נקודת ההתחלה ונקודת הסוף, אז אולי תספרו לנו שניכם באמת על התהליך הזה. בוא נגיד, התחלתי לצלם את הסרט באמת אינטואיטיבית, רציתי לעשות משהו גדול יותר על הקהילה הגדולה, הרחבה בעצם, בכלל, ספציפית בנקודת מבט של עולים מהקפקז, ספציפית את העלייה הזאת, ובאמת להתמקד בכמה דמויות שיובילו את העלילה. כן. איכשהו זה התפספס, לא... הרגשתי שהסרט הזה, גם אסנת, מן הסתם, ביחד איתה דיברנו, ובאמת הייתה הרגשה כזאת, כאילו הסיפור הוא לא מספיק חזק. והיה סיפור שגם תוך כדי אני עוקב, זה בעצם סיפור המשפחה שלי, שהייתה צריכה להיות חלק מהדמויות, אמא שלי. וזהו, כאשר הבנו שזה בעצם... לב הסיפור, אז יש צריך להתמקד ספציפית בזה. ולהתמקד בכל הכוח. וברגע שהיה כבר את רוב החומרים, אז באמת התחלנו לשבת על העריכה וכתיבה. וכל הדבר הזה לקח קרוב לשנתיים וחצי, אני מדבר, כשכבר היה את רוב הסרט. אוקיי. אבל תחילת העבודה, זה התחיל בכלל מאיזה תרגיל שצילמתי, סליחה, לפני, כן, זה היה תרגיל, כי אני חושב שזה היה איזה תרגיל לבית ספר, שהייתי צריך להביא איזה כמה שוטים, אני חושב שהמרצה היה אילן יגודה יכול להיות, אני לא זוכר אפילו. והבאתי את החומרים, ובאמת עשיתי איזה משהו קצרצר כזה על הבית, וגם לשיעור עריכה, קונספטואלית הבאתי את זה, ואז אמרו לי, תשמע, זה נחמד, היית צריך להשתהות יותר על האח, וזה, ואז שמתי את זה בצד, כי לא הייתי עדיין מוכן, גם מבחינה מקצועית וגם מבחינה נפשית, להיות מוכן לחשוף סיפור כזה, סיפור
כן, צריך לדעת לספר אותו כשאתה, כשיש לך כבר איזשהו... בגרות, פרספקטיבה. אתה כבר, כן, שעברת סרט אחד, אתה כבר מבין את הדינמיקה, אתה יכול ליצור, יש לך שיח גם עם אנשי מקצוע, עם, עם מפיקה ועורך, אתה יכול להביא סרט שהוא מכבד יותר. כן. ולך, מעניין אותי גם באמת נקודת הסיום של הסרט, כי באמת אנחנו מתחילים איזושהי תקווה. שבילה גם. ואני גם אומרת, בלי קשר לכל המורכבות. מישהי שרוצה להגיע לאיזה מקום קצת יותר אולי נינוח, וגם להתאחד עם בני משפחה מסוימים שנמצאים בארצות הברית, ואולי להביא אתכם. ובאמת זה נגמר עם, עם תחושה שזה לא, לא בדיוק הולך לקרות, ו- ויש בזה משהו שהוא איזשהו מעגל חיים כזה, משהו נורא אנושי. זה היה ברור לך מההתחלה ש- ששם אתה רוצה לסיים את הסרט, או שחשבת אולי אני רוצה לסיים איזשהו טון אחר. האמת, היו לי כמה כיוונים, אני לא, אם נגיד, לא יודע, אם לא היה את מצב הקורונה, יש מצב שהסצנת הסיום הייתה בארצות הברית. אני לא יודע. ארתור ממשיך להאמין שאימא שלו תיסע. אני חושבת באמריקה, זה, את יודעת, אמריקה. לא מאוד. זה מחוז, זה המקום שבו את, קודם כל באמת הקורונה... מה שנקרא, חשפה את האמת מאחורי הארץ האפשרויות המאוד מוגבלות. אבל אמריקה, את יודעת, היא מחוז הגעגוע, הכמיהה, כאילו הוא ניסה לאמריקה והכל ייפטר. חלום אמריקה. לי ברור שזה, לי, אני כל הזמן אומרת לו, היא לא תיסע. אני לא יודע. אולי היא לא תיסע. כן, האמת שאפרופו באמת זה, אני חושב שאחד החלקים החזקים פה, זה באמת, כמו שאת אומרת, יש לנו את הבית של ההווה, יש לנו את הבית שאנחנו מתרפקים עליו בגעגועים, ויש את הבית שאנחנו מסנטזים עליו. ובסרט הזה באמת יש תחושה שגם הבית של הגעגועים, המולדת, פתאום, למרות שבהתחלה בטיול שלכם יש איזו מין התאהבות והיקסמות מחדש, יש איזושהי הבנה בסוף שגם שם היא כבר לא לגמרי שייכת. זאת אומרת, היא באמת, גם היא כבר עברה שינויים שלא מאפשרים, ודווקא אני רוצה קצת לסטות מהסרט ולשאול אותך, ארתור, באיזה גיל עלית? עליתי בגיל 8.5. 8.5. אז גם זיכרונות מאוד חזקים ממולדת אחרת, מבית. כן, היו לי זיכרונות מאוד מאוד נקודתיים, אני כמעט ולא זוכר כלום, רק תחושות ודברים, תמונות של דברים שבאמת אני זוכר בתור ילד. כן, אז באמת יש עולה הרושם שבאמת הנושאים שקשורים... לעלייה ספציפית וגם מגירה באופן כללי מעסיקים אותך, אז מעניין אותי לשמוע קצת מהחוויה שלך דווקא היום, שאתה כבר איש משפחה באמצע שנות ה-30, איך אתה, האם זה עדיין פוגש אותך, האם זה פוגש אותך במעגל המקצועי שאתה נמצא בו בתעשייה שלנו, זאת אומרת, מעניין אותי לשמוע קצת על זה. עד עכשיו, כמעט כל הסרטים שלי עסקו בנושא הזה, זאת אומרת, במאגרים, בעולים בעצם. ובאמת כל הסרטים שלי שם, כי זה מה שהם העסיק, זה מה ש... בוא נגיד, בגלל שחוויתי את זה על בשרי, אז אני חושב שאין מספיק טרם הביאו את זה לבמה, את הכיוון של, דווקא את הכיוון של העולים מהקפקז. ראיתי הרבה סרטים של עולים מגרוזיה, מגיאורגיה, הרבה עולים מרוסיה, אבל אין מספיק מהקפקז. ולכן, אני איכשהו לקחתי, אני לא היחיד, אבל אני בין הבודדים שעוסק במקום הזה. מרגיש אחריות לגבי זה? אני מרגיש סוג של אחריות, כן. אבל זה מתחיל להשתחרר לי לאט לאט. זאת אומרת, בעוד שתי סרטים... פרויקט האחרון שלו הוא כבר חורג מגבולות הקפקז. כן, הוא כבר חוצה מגדרים וגבולות. אז באמת אולי... זו שאלה תמיד מציקה כששואלים מה הלאה, פרויקטים עתידיים, אבל אתה כבר מסליחה. המחשב חכם מדי המחשב הזה, הוא מתחבר לכל העולם. אם אתה יכול קצת לשתף על המחשבות של הפרויקטים העתידיים, בלי לעשות יותר מדי ספוילר, אבל... אני לא יודע אם מותר לי, אבל אני יכול לספר שאני עושה גם פרויקט אומנות. פרויקט המון שנקרא פרויקט ללא פילטרים, שהוא בעצם מדבר על העצמת המודעות לגוף הנשי, זאת אומרת, אני מצלם נשים על מצלמה אנלוגית,
בדרך כלל, לא בדרך כלל, כל הצילומים הללו הם בהשראת האומנות הקלאסית, מהרנסנס, הברוק, גם קצת אחר זה כך. דרך שלך, הפרויקט הזה? זהו פרויקט אישי, כן, זהו פרויקט אישי שבאמת התחלתי אותו לפני שנה, ויש עכשיו היענות מאוד גדולה, והוא התפרסם, ובאמת הוא עושה איזשהו שינוי תודעתי, איכשהו, לא חשבתי שבכלל אני אלך לכיוון הזה, אבל איכשהו, בגלל שאני מצלם נשים מלאות, נשים שמנות, מקומרות, זאת אומרת, אני עושה מגוון, גם רזות מצטלמות אצלי בצילומים קבוצתיים, בשביל לעשות איזשהו מגוון, ובאמת, זה פרויקט אמנות שבעצם חוצה גם לכיוון הקצת אקטיביסטי גם, בוא נגיד. שבעצם הבנות שמצטלמות, הן עברו איזשהו תהליך. כן. ושמי, זה נעים לראות שעושים איזשהו שינוי, כאילו בחברה. כאילו, יש הרבה צלמים, ויש הרבה צלמות שעוסקות, והרבה בלוגרים ובלוגריות שעוסקות בנושא. כאילו, אז אני לא בא להתחרות בהם, אני בא לעשות אמנות. אז על הדרך אני גם עושה מה שנקרא איזשהו טובה לעולם. זה נעים, נעים בלב, אז מי שרוצה לעקוב מוזמן לעקוב, זה נקרא פרויקט ללא פילטרים. גם כל אחת שרוצה להצטלם, שהיא חושבת שיכולה להתאים, אז בבקשה. זה פחות או יותר. אתה רואה את עצמך חותר, אולי אסור לשאול את זה לדוק אביב, אבל מעניין אותך לקחת חלק מהסיפורים האלה לעולם עלילתי? הסיפורים של העולם של אור עקיבא. אני לא רוצה לעשות באמת ספוילר, אבל יש לי סרט, יש לי פיצ'ר בפיתוח. מקסים. על הנושא הזה. הוא ממש הארדקור, כאילו. בוא נגיד זה מיקרו-קוסמוס של כל מה שחוויתי. כן, אני חושב, אני גם באמת מזדהה בתחושה, כצופה, שזה כל שהוא חסר לי, וסיפורים שהם לא מספיק נראים, ולכן גם באמת באה השאלה הזו של העלילתי. יש לכם עוד איזה משהו, אנחנו ממש דקה, שתיים לפני סיום, מה שאתם רוצים לומר, מחשבות על יציאת הסרט, איפה אפשר יהיה לראות את הסרט אחרי דוק אביב, אנחנו בעיצומם של ארגון הקרנות, זה קצת לא פשוט בתקופה הזאת, כמו שזה, לארגן עוד קצת הקרנות, בעיקר חשוב לנו להגיע לארגוני נשים, גם כאלה שעוסקים בנושא של אלימות במשפחה, וגם כאלה שעוסקים בכלל, אבל אני חושבת שזה לא רק מי ש... אני חושבת שזה באמת יכול להגיע לכל אנשים, וגם הגברים לא יזיק להם לראות את זה. מה אפילו יותר? מה? מה אפילו יותר? לגמרי. עניין מעניין בקשר הזה. אני חושבת שארתור פה עשה מעשה פורץ דרך בקהילה, של לפתוח את הנושא הזה. אז גם לאנשים בקהילה נשמח להגיע... ולנהל שיחה, את יודעת, כי זה נושא שלא ממש דובר בצורה כזאת עד היום. כן, כן. בצורה הזאת. בעוד חודש, מה? זאת אומרת שגם ארתור באמת דיבר על זה שלעצמו היה איזשהו תהליך תרפויטי או פסיכולוגי או איזשהו שיקוף. כן, זה היה תהליך לא פשוט, את יודעת, זה היה דיון על כל שוט, מה אומרים פה. איך אימא שלו נראה, אבא שלו, את יודעת, זה כל שוט בסרט נשקל... נכון, שגם מול קהילה זה יכול להיות מראה מאוד מעניינת. כן, ואת יודעת, זה גם על... אנחנו משתמשים במונח הגירה, הם אוהבים להשתמש במונח עולים חדשים. אבל לא משנה מה, אבל כשאתה עובר למקום חדש ואתה צריך להתרגל ולקבל את ה... אז גם במובן הזה אני חושבת שהסרט הזה עושה עבודה. כי חלק מהדברים שאנחנו במסגרת האלימות במשפחה, אם אנחנו מסתכלים על לא מעט נשים, אם נרצחו או סובלות מאלימות, בגלל המעבר הזה, או שקשור למעבר הזה באיזושהי דרך, ומה שזה עושה. זה שאין בזה כמובן שום רגע שמנסה להצדיק את מה שהגברים עושים, אבל אם אנחנו כן מנסים רגע להסתכל על מה שהם עוברים, והמעבר בין החברות, ו... אז כדאי לראות את זה גם. ויש גוף שידור לסרט? כן, תאגיד השידור. אוקיי, יופי, אז טוב לדעת שגם זה יהיה... כאן, כן. מצוין, זמין גם לכולם, ביוטיוב, באיזשהו שלב גם. כן.
תודה רבה. תודה לך. תודה רבה. בכיף. המון בהצלחה עם הסרט החשוב והיפה הזה. תודה רבה.